אני מאוד שמחה, אני מאושרת. זה עוד לא סוף, כן? אנחנו, רומן עוד לא איתי פה עומד, אז אנחנו עכשיו מתכוננים, מתכננים את התנאים הרלוונטיים למעצר בית. מקווים שהוא יהיה בקרוב לידי, וגם מקווים שגם משפט החוזר יסתיים ככה בצורה כזאת טובה. בערב אנחנו גם נדבר, אנחנו צריכים להכין את הקרקע להכל, גם התקשרות עם הילדים, גם איפה נגור, איך נגור. השופט הזה, כן, הוא באמת, ההחלטה שלו זה מאוד משמחת אותי. מה שהוא אמר, אני הייתי רוצה שכל השופטים יגיעו לאותה מסקנה, שהפרקליטות פה פועלת ממש בביזיון גדול, והם במקום להוכיח את אשמתו, הם מחפשים את החיזוק לראיות שלא קיימות. ואני מקווה שאנחנו מהיום נתחיל רק בדרך האמיתית, הוגנת וטובה.